הפסקה לשנתיים ודקה, בעיר הולדתה, עלתה יפה, וירדה מכל המדרגות, לקחו הדאגות על בית קפה. לדבר על המעט שהוא עוד ער, רק לא להישאר עם האמת שזה מת, ולא רק אתמול, שנים ברגל שמאל. ואיתי באור מלאכותי, הדבר האמיתי לא עלה יפה. הפסקה של שנתיים ודקה, והיא עוד לישון עם האויב. ואיתה אז היום היא מחליטה שלא להיות